שומעים מוזיקה ב... אופה. מה קורה? וואלה, לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להכיר לכם את ניר גבע. אייל יונתי. איפה הוא? אורי קוטנר. MVP של הפסטיבל. אנה רז. אסף רייז. עשיתי חישוב שבטח יש פה איזה 150 הופעות, וכל מי שמופיע הוציא תקליט. אני מקווה שאתם שמעתם את כל התקליטים האלה. וזה שיר הנושא מתוך התקליט החדש שלנו. אז לא היו לי סיבות מספיק טובות